כולננה, יוזמה לקידום חברה הוגנת יותר למען כל 7,700,000 אזרחי ישראל. כיום, כשאנשים מדברים על כולנו או על כולנה, הם מתכוונים לקבוצה שלהם. ואנחנו רוצים לדבר על כולננה, שזה כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד מ-7.7 מיליון האזרחים במדינת ישראל. תדברו על כולנו, מדברים על השרב, כולנו צופים ברמזור פה עכשיו. שירה זו שפה שכולם מבינים. אנחנו קולות השלום. Voice of the Peace. אסוואטי סלאם. זאת מקהלה ערבית-יהודית. ונוצרית. עם כל הדתות. נוצרים, מוסלמים, יהודים. וכולנו לא מתייחסים אל הדת, מתייחסים רק אל הבן אדם. תראו איך כולנו משמחה לשמחה, מברוק עזה וטסטה וקרוב אצלך. הולכים קצת רחוק מכאן ואז בסוף חוזרים לאותם הרחות, הקולות והשירים. רק הרעיון שאנחנו שרים ביחד, זה מאוד מקרב אותנו. נכון, זאת הדרך המקהלה, זאת הדרך שלה להראות את זה במוזיקה, זאת הדרך למסור את ה... את השלום הזה. יש כאלה שמבטאים את זה בכתיבה, יש כאלה שמבטאים את זה בריקוד, יש כאלה שמבטאים את זה בדו-שיח. ואנחנו מבטאים את זה פשוט בשירה. וכיף. הוא אלף אל חלמין, הוא איוב הלילי, תמנת חאי נפסי לאחלם. אנו אנחנו נשתמע מע בעד, הדה מן פרג'י לעלם, אנו כיף תקון איד וחדה, כיף אנחנו נקון מע בעד. فلما احنا بنغني وبنفرجي العالم وكل الناس والكهال انه احنا بنغني وبايد واحده ومع بعض يمكن هذا الاشي يخلي العالم اللي بتضرب واللي كل العنف اللي بيصير عنا بحكي انا بكل البلاد انه ما يصيرش نخطو الى الامام نحقق كل احلام يا اخي لا سلام ليبقى للعيس في كل خلوم شكت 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 أني فوق طيب واضح؟ واضح يلا مبارك كما مالا يش تلفونين شارين كان الليلة قطين لأحشيب لزوتهم خلومات ومليون فيمات شسمها وخير مليون فيمات חברות שלי, שהן ממרכז תל אביב וזה, אז הם אמרו לי שלא כדאי, כי יש שם מוסלמים וזה, אבל אני, אבל הם לא יודעת מה שאני יודעת. כן, שלעדי יש בית ספר מוסלמי, בית ספר מעורב, בית ספר אנגלי, בית ספר נוצרי, אז אני יודעת מה זה, אז לא ממש הקשבתי להם. חברות שלי, לפעמים אני מביאה אותם גם ליפו, לפה, וכאילו, מראה להם איך זה, כאילו, ערבים ויהודים כן ביחד, ערבים ויהודים כן מסתדרים. מה שאתה מביא לשולחן ואיך אתה מתייחס והכל, זה מה שחשוב. לא מה אתה או איזה דת אתה או איזה, או מה הצבע העור שלך. אתה רק בן אדם. כן, אתה בן אדם פשוט כמוני. לפני הכל.